זמן כנסת, שלום, אנחנו כאן במשכן הכנסת. אבי גרינצייג, שלום. שלום וברכה. מה העניינים? אני אחראי יום שלם של צפייה בשידור חי שסיפקו לנו בעדיפות הרשות השופטת. אוי ובוי. תענוג, באמת תענוג צרוף. טוב, אז בואו נציג מה יהיה לנו היום. קודם כל, כמובן שעכשיו נעסוק במה שהיה בבגץ היום, ובהמשך יהיה איתנו אחד מהעמותות שעתרו מתנועה לאיכות השלטון, יהיה איתנו כאן, נשוחח איתו על העניין הזה, נראה לי שיש לנו הרבה שאלות בנושא. גם חבר הכנסת אופיר סופר מיד יהיה איתנו. מחר עולה עוד פעם ההצעה של ימינה לעניין ניגודי עניינים של שופטים. חשוב מאוד. הוועדה הזאת שעולה, נדבר גם על זה. גם חבר הכנסת פינדרוס יהיה איתנו מיהדות התורה. אחרי נאום ראשי הישיבות שלו אתמול. היה לו אתמול נאום מבריק בכנסת, הוא מוחה, ולטעמי בצדק, על כל מה שקורה עכשיו במגזר החילוני, ועל זה התקשורת מעודדת, מחבקת, היא לא קוראת לזה המרד. כן, זה ליברלי, זה מרד חמוד כזה. זה לא המרד החילוני. כן, זה סבבה. אז אנחנו נציג חלק מהנאום שלו, וגם נדבר עם חבר הכנסת פינדרוס, ועוד ועוד דברים. גם אופיר כץ, חבר הכנסת, יהיה איתנו מהליכוד. בקיצור, יש לנו המון המון נושאים לדבר עליהם. גם בכל מה שקורה עם מנדלבליט וחיות, אנחנו נמשיך לעסוק, זה הגיע למליאה, ותכף נראה גם מה נאמר במליאה. בצדק, אגב, בצדק לגמרי. תשמע, בוא נתחיל לדבר על בגץ. מה היה היום בבגץ? תשמע, היה כמה שעות די משמימות, אבל כן. היה כמה, את יודעת, יש תמיד כאלה סוכריות כאלה באמצע, כל מיני דברים מעניינים. אז בגדול אנחנו יודעים מה הם עתרו, כל הארבע עתירות שהיו של פריד פלדמן והתנועה כן. לאיכות השלטון. לאיכות השלטון וישראל חופשית. ובסוף, בסוף, בסוף, אם אני אתרגם את זה ככה לפרקטיקה, הם אומרים, לא טוב לנו שנתניהו ראש ממשלה, אז אנחנו רוצים להרוס את ההסכם הקואליציוני, אנחנו לא מקבלים את התוקף של הדבר הזה שנקרא ראש ממשלה חלופי, כן. לא מקובל עלינו. אבל בוא נלך על הבסיס של הדברים. הם עתרו נגד חוק יסוד הממשלה. זה נכון, חוק יסוד חוק שהוא עבר בתחילת הממשלה הנוכחית. בכנסת הנוכחית, והוא עבר, והוא עוסק בעיקר העניין שלו, זה כל הסיפור עם ראש הממשלה החליפי. להגן את כל הנושא הזה של הרוטציה בצורה חוקית. עכשיו, okay. עכשיו מה שיותר מצחיק זה שהם באים והם מתלוננים בשם ראשי הממשלה. את יודעת מה זה היה הדבר שהכי הצחיק אותי? גם מבחינת איך יש הרי תמיד טענה שאין זכות עמידה. הרי בג"ץ אפשר לכל אחד זכות עמידה על שם כל דבר. מה הם באים ועותרים? שנפגעה זכותם של גנץ ונתניהו. למה? כי בהסכם הם התחייבו שתיהם שבהצעות אי אמון לא יוכלו להעמיד אותם כראשי ממשלה. אבל הם שניהם חתומים על זה, הם רצו את ההסכם הזה. כן. אבל לא, באה התנועה לאיכות השלטון ועותרת לדפוק את גנץ ונתניהו בשם זה שגנץ ונתניהו לא יוכלו להיות מועמדים לראש ממשלה. כן. זה צריך להיות עקום בצורה בלתי נתפסת בשביל לעתור על זה בכלל. נכון, נכון, אז עצם העתירה. ועוד מה עקום, והכל נשאל את עומר נאור בהמשך, יהיה מעניין. מה עוד עקום? שבכלל בגץ דן בזה, חוק יסוד. נכון. הרי ברגע שחוק יסוד מגיע לפתחו של בגץ, צריך לגלגל אותו מכל המדרגות, להגיד להם חברים, אנחנו בחוק יסוד לא דנים. אני אגיד לך מה אני חושב שהאסטרטגיה של חיות פה, וזה גם חלק מזה, זה על לעשות השידור החי מכל הסיפור. Mm-hmm. חיות ומלצר, הם אנשים ריאליים בסוף, אוקיי? יש להם ניסיון משפטי, והם יודעים טוב מאוד שאין שום סיכוי שהם יכולים להעביר, לקבל את העתירות האלה כלשונה. כן. מה כן? אז יש להם הזדמנות, הפוך להראות שהם בית המשפט מאוזן, הנה מגיעים עותרים משמאל והם שואלים שאלות קשות והם זה. עכשיו, הצופה התמים שרואה את השידור החי הזה משוכנע, הנה יש לנו שופטים מאוזנים, יש שופטים בירושלים. מה שהוא לא יודע זה בדיוק מה שאמרת כעת. היו צריכים לבעוט אותם לגלגל אותם מכל המדרגות, בית משפט אמיתי מאוזן? לא היה נותן מקום בכלל לדיון הזה. בדיוק. אז קודם כל, אתה אומר, הם רוצים ליצור את המצג שווא שהם מאוזנים, ואני אומרת מצג שווא זו דעתי, אבל גם... זו דעה לגיטימית מאוד. זו דעה די רווחת, אבל גם לייצר את האופציה הזאת. הנה דנו בחוק יסוד, מה יהיה עוד שנה, הרי בגץ... יום הרי... אחד זה יגיע ונעשה עם זה משהו, נכון? הרי אהרון ברק, נכון. עוד מההתחלה, מה הוא כל הזמן עושה? צעד אחר צעד. יש לזה איזה שם... הם חושבים שני עשורים קדימה. עובר, איך זה נקרא לך בדיוק, של אמירת אגב משפטית, כן. שיום אחד נשתמש בה למנף איזושהי אינטרס אידיאולוגיה. הם חושבים עשורים קדימה, והם יודעים שהם ישתמשו בזה. אז תראה, למשל עורך דין רביליו מהליכוד שואל, הוא אומר ככה, אין סמכות חוקית לבית המשפט להתערב. מה הצעד הבא? גם הממשלה תפעל בלי סמכות מנהלית, זה מדרון חלקלק לאנרכיה, הוא מעלה את הסוגיה הזאת. ראו שם חלוקה מאוד יפה בין המשיבים, זה נורא בלט מי משיב מטעם. הרי בעצם משיבים פה גם הכנסת משיבה כגוף, גם היועץ המשפטי לממשלה. נכון. וגם כחול לבן והליכוד, וכולם מגינים על ההסכם הקואליציוני. כן. אבל מעניין לשמוע מה כל אחד עושה. אז הכנסת, מה הגישה? הכנסת, כן, בא להתמקד בהיבטים של האם הכנסת חרגה ממקומה ולהפך וכולי. הנציג של היועמ"ש התחיל להתפלפל ברמה של, הטענה שלו העיקרית הייתה, ובזה הוא התעכב אחרי הרבה זמן, והשופטים גרו בו, שהם היו צריכים לבוא להתנהל מולנו, התנועה לאיכות השלטון וכל זה, היינו מגיעים להסכמות. אוקיי, זה בכלל, זה גם אמירה חצופה, אבל אני נכון. אחרי זה. מה באים עורכי הדין של הליכוד, והם היחידים שיעזו לשים על השולחן את הסיפור האמיתי. אין סמכות עמידה לבג"ץ, בכלל לא יכול להתערב פה בסיפור הזה. במילים עדינות הם אמרו לבג"ץ, אל תתעסק לנו פה, והיה גם איזה קטע מאוד חריף ושנון בין עורך דין הלוי לשופט מלצר.
עורך דין הלוי התחיל להסביר ששינויי משטר פנימיים זה דבר לגיטימי בשלטון, והוא אומר, כמו ששינוי, אם תחליט הכנסת מחר שעוברים ממשטר נשיאותי למשטר פרלמנטרי, או להפך, אם תחליט ששתי בתי מחוקקים, או אם היא תחליט להקים בית דין לחוקה, למשל, זה גם לגיטימי. למשל? כן. עכשיו, למלצר לקח איזה שנייה לתפוס שהוא הכניס לו פועז עם הבית דין לחוקה. כן. ואז הוא מיד קפץ עליו, רגע, ואם היא תחליט שהממשלה צריכה להתחלק לשתי ממשלות, ממשלה ביטחונית וממשלה כלכלית. עכשיו, יש לי הערה קטנה למלצר, לא נעים, אבל למלצר מצטער, מגן הדמוקרטיה. משנה לנשיאה, שופט מלצר. הוא אמור להיות מגן הדמוקרטיה, אמור להיות קצת אינטליגנט. אבי הדמוקרטיה המודרנית קוראים לו ג'ון לוק. והוא בספר שלו מסביר שבאמת ממשלה, כל ממשלה מודרנית, מורכבת משתי ממשלות, אחת ביטחונית ואחת זה סתם, אז לא נעים שמשנה לנשיאה לא מכיר את ספר היסוד של הדמוקרטיה. כן. אבל בסדר, תשמע, זה בקטנה. אני רוצה להתעכב, כי הזכרת את מלצר, אז אני רוצה דווקא על הנדל. כי השופט הנדל עונה לרבילו, לליכוד, איפה מופיע בחוק שמותר לבטל חוק רגיל ולא חוק יסוד? עונה לו רבילו, אם אדוני שואל אותי, הייתי מעדיף שלא יפסקו חוקים רגילים גם. עכשיו זה כל כך ברור, אתה יודע, אתה מסתכל, זאת אומרת, אבל זה כל כך זה ברור. מתחיל הפוך הרי. איפה בכלל אתם יכולים לבטל חוק? איפה בגץ בתמונה בכלל? איפה כתוב בחוק שיש סמכות לבגץ להתעסק עם חקיקה? אז, תגיד, זה הבעיה האמיתית בכל הסיפור. מה אתה אומר על עורך דין שרגע מהתנועה לאיכות השלטון, על הדברים שהוא נעם שם, אפשר להגיד, או מוסר שם? אמרו שם באחד הטיעונים של ההגנה, דווקא נראה לי נציגת הכנסת אמרה את זה באגב כזה, שהסיפור הזה הפך להיות המרוץ למספר. כן. הם רצים להגיש עתירות עוד לפני שזה מודכן בחקיקה בכלל, ברשומות, כדי להיות הראשונים בעתירה שיהיו רשום את השם שלהם ראשונים. ככה זה נראה, עם כל הכבוד לאדון שרגה, הטיעונים שלו וזה, זה נראה שהוא מדבר לתקשורת, הוא מדבר למצלמות התקשורת, כן. אז תראה, בין הדברים הוא אומר שם, ממשלת רוטציה, עורך דין שרגה אומר, ממשלת רוטציה נורמלית היא בלי שינויים בחוקי היסוד ובלי מאזן נעימה בין הגושים. עונה לו הנשיאה חיות, זה לא טיעון משפטי, זה ניתוח פוליטי. הנשיאה חיות אומרת את הדברים הללו. תשמע, אנחנו הרבה פעמים מראים נאומים בכנסת, והרבה פעמים אתה רואה חברי כנסת ואתה אומר, מה זה הפופוליזם הזה? כאילו, הם נועמים כדי שהציבור יראה וימחא כפיים בלי שום אספקט מעשי. זה מה שהוא עושה בבגץ, באולם בגץ. ברגע שנכנסו המצלמות לבגץ, ואמרנו את זה כבר בדיון הראשון, אנחנו נתחיל לראות נאומים. ואנחנו נתחיל לראות פוליטיקה. נתחיל לראות פוליטיקה, טוב, נכון? טוב, אני שם את הנושא של בגץ בצד, כי אנחנו נחזור. אגב, דוברות הרשות השופטת, יש להם עכשיו גם טוויטר, והם מצייצים שיש שידור חי וכולי וכולי. אני טועה איזה מהכתבים לענייני משפט עומד מאחורי המשתמש הזה, כי ברור שאחד מהם הוא דובר הרשות השופטת, אז... כן, כן. לא, אין ספק, אגב, זכותם, אבל אתה רואה איך זה נראה. טוב, תשמע, אני רוצה לעבור איתך לנושא, כי אנחנו נחזור לבגץ בשעה השנייה, וכמו שאמרנו, אני רוצה לעבור איתך לנושא אחר, כי יש פה איזשהו שיח מעניין בימים האחרונים סביב מינוי מפכ"ל. וכל הזמן כחול לבן ככה. כחול לבן כבר התחילו עם מינוי פרקליט, מדינה, כבר יש ועדה שקמה, כבר יצא הכל קורה. אגב, בניגוד לסיכומים עם הליכוד. כן, בניגוד לסיכומים לחלוטין. ובעניין הזה, אנחנו רואים עכשיו את הציוץ של נווה דרומי המדהימה, שהיא גם כותבת בארץ ומשדרת בגלי ישראל, והיא כותבת ככה, לפי הפרשנות של ברדוגו, כן, יעקב ברדוגו, כחול לבן תיתן לאמיר אוחנה חופש בחירה בסוגיית המפכ"ל, ולניסנקורן ייתן חופש פעולה בבחירת פרקליט המדינה הבא. אם זה נכון, חבל על המאמץ. פשוט שנתניהו ייתן את המפתחות של משרד ראש הממשלה לבנט, וזהו. ומה אומר פה, מה אומרת פה נווה דרומי וברדוגו, ואני אקח את זה אנחנו למילים... אנחנו מבינים מה זה פרקליט מדינה ומה כן, זה מפכ"ל, עם כל הכבוד. כן. לפי הפרשנות של ברדוגו, וזו פרשנות פוליטית לגמרי, אבל זו תפיסה מאוד מעניינת, הם הולכים ככה, הליכוד, יכול להיות, יגידו, אוקיי, אנחנו נמנה מפכ"ל, תעזבו אותנו בשקט, תנו לנו לבחור. אתם תבחרו פרקליט מדינה בשקט שלכם. השאלה, יכול להיות שזה מוצא של כבוד. כי יכול להיות שהליכוד מבינים שיש להם, אין להם דרך לחסום את המינוי. אז זה גרוע מאוד. עכשיו תראה. זה בעיה. ברגע שמדובר פה על מינוי מפכ"ל פרקליט מדינה, כמו שאמרנו, זה לא שווה ערך. ברגע שאמיר אוחנה מתראיין ואומר, אוקיי, אנחנו נמלא מפכ"ל, הוא נותן להם את הפתח להפר את ההסכם הקואליציוני. השאלה אם את רואה את ראש הממשלה כעת הולך, בוא נשאל שאלה אמיתית. אם ניסן קורן כעת לא מתייחס לאף אחד ומקדם את מינוי הפרקליט בניגוד לסיכומים, את רואה את נתניהו מפרק על זה את הממשלה? את רואה מצב שבסופו של דבר ליכוד אומרים, אוקיי, סטופ, זה קו אדום שאנחנו לא מוכנים? אני לא רואה את זה לצערי, ואני חושב שזה הנושא שעליו צריך לפרק ממשלות, יותר מאשר תקציב, יותר מאשר כל דבר אחר, על הדברים האלה, על מינוי פרקליט. אבל אני לא רואה את זה קורה, אז יכול להיות שזה אומרים הליכוד לעצמם, אוקיי, אז בוא נוציא מזה לפחות את המשהו שאנחנו יכולים, לפחות המפכ"ל יהיה מישהו שלנו. זכות. אבל אני מאוד מקווה שהם לא הולכים בקו הזה, כי זה הרסני שנים קדימה. אנחנו רוצים לקטוע את השכפול במערכת. שי ניצן אחד כזה יכול 5 שנים לחרב את מדינת ישראל. נכון, ויש דיבור סביב למברגר וכו'. אנחנו אומרים ככה, זה 6 שנים קדימה, זה עוד פעם לשכפל את המערכת, אנחנו רוצים לקטוע את השכפול הזה. נכון. לא מספיק ניסנקורן... לגדוע, הנה עכשיו זה ביטוי טרי כעת עכשיו, לגדוע את שרשרת ההדבקה. לא מספיק הביאו את ניסנקורן שר משפטים, אנחנו עוד ככה ממשיכים עם יורשיו, מה שנקרא.
זה גרוע מאוד. אני מפחד שלימין אין מספיק אומץ לשים לזה סטופ, ולהדיע פרקליט מדינה על גופתנו לא ייכנס. טוב, בוא נראה את דודי אמסלם, קטע שהוא, דברים שהוא אמר אתמול במליאה. זה גם מתקשר לכל מה שדיברנו בימים האחרונים סביב היועץ המשפטי לממשלה, ויצא גם תגובה שלו יועמ"ש. בוא נראה קודם את הדברים. שהיועץ המשפטי מנדלבליט התהלך בשבת ובא אליו אחד השכנות שלו שגרה בסמוך אליו ואמרה לו פרשת משפטים בושה, מצטט. לא עברו מספר דקות, הגיעה ניידת משטרה, ביקשה מהאישה להתלוות אליה לתחנת המשטרה לחקירה. אמרה, גברת, אני אישה דתייה, מה אמרתי? אמרו לה, תבואי, תיעצו בטלפונים עם המפקדים כנראה. והיא אומרת, אוקיי, אני אבוא מוצא שבת. אמרו לה, לא, אם את לא תבואי עכשיו, אנחנו נעזוק אותך וניקח אותך. וכך בעצם גם האישה הזאת גרמו לה לחילול שבת. ועל מה? על זה שהיא אמרה ליועץ המשפטי לממשלה, פרשת משפטים בושה. דרך אגב, מר מנדלבליט, אני מקווה, במקרה הזה יכול להיות שהחסינות שלי כחבר כנסת עומדת לטובתי על מנת שאם אמרתי את זה אני לא אצא החוצה ויעצרו אותי גם השוטרים. לאן הגעת? לאיזה תחתיות? דרך אגב, היא שכחה להוסיף גם בושה וכלימה. אלה הדברים שאמר אתמול דודי אמסלם, השר אמסלם, במליאה. היועמ"ש מנדלבליט נזעק, נרעש, לשגר תגובה, מצייר שפעם נוספת השר אמסלם מנצל את בימת הכנסת לצורך הפצת דברי בלע ושקרים בוטים נגד היועמ"ש. היועמ"ש מנדלבליט לא התלונן, לא מסר עדות כלשהי ולא היה מעורב בכל החלטה בנושא. העיתוי של קמפיין הכזבים המתנהל בימים אלה נגד היועמ"ש, הכולל מידע שקרי ומסולף שנועד להשמיצו לאירועים ישנים, איננו מקרי, שקר שחוזרים עליו שוב ושוב, לא יהפוך לאמת. ואני אומרת, נמשיך להביא את האזרחים שטוענים שהם נפגעו בגלל שזרקו איזושהי הערה תמימה ליועץ המשפטי לממשלה ונלקחו לחקירה לפעמים בימי שבת ובתנאים הזויים לחלוטין. ועכשיו אנחנו עוברים לחבר הכנסת אופיר סופר מימינה. מה נשמע? בסדר גמור. יום העלייה היום. יום העלייה. אתה תכף הולך לנאום. אנחנו תכף הולכים לדבר. מה זה יום העלייה? סך הכל אנחנו מדינת ישראל, אנחנו זוכרים שאנחנו בשיבת ציון, אמנם כבר 72, תכף 73 שנים, אבל עדיין למדינת ישראל הערך של העלייה כמו ערכים נוספים, חשוב שנסתכל עליהם לא דרך הגרוש, צריך לזכור שאלפיים שנה של כיסופים ורצון לשוב לציון, אנחנו בסוף נמצאים כאן, ולפעמים אנחנו קצת שוכחים את זה. יום העלייה, אני חושב שזה יום טוב להזכיר לנו. שיהיה יום העלייה. כן. על מה אתה הולך לדבר? תן לי בבריף, ככה פרומו לנאום שלך. בפרומו אני הולך להביא ציטוט מברוך דובדבני, שזה אבא של דובדב, של יושב ראש קק"ל הנבחר. ציטוט שמישהו פעם שלח לי, של העלייה לעלייה של יהדות לוב. אבא של דובדבני ליווה את הקהילת, בין השאר את קהילת ההורים שלי, ויש שם ציטוט מאוד מאוד מרגש, ואמרתי אני אביא את זה. טוב, לא מדברים מספיק על העלייה של יהדות מדינות ערב לצערי. בקיצור, אז אני הולך להביא את הציטוט הזה, והולך לדבר קצת על מה חשוב לנו. בואי נשאיר קצת משהו לכנסת. ברור שנשאיר. תשמע, אני רוצה לדבר איתך על כמה נושאים. קודם כל, אתה עוסק בטרור החקלאי כל הזמן. אנחנו כמעט לא נחשפים לעניין הזה. הטרור החקלאי שכל הזמן יש אירועים, ואתה מטפל בו ברמת הכנסת. לאן אנחנו הולכים בכיוון הזה? אני חושב שיש כמה תהליכים שמתרחשים במקביל לקורונה. צריך להגיד שגם הקורונה לא מטופלת, אבל גם יש עוד כמה תהליכים מקבילים, עכשיו בלי ציניות, שצריך לטפל בהם בתהליך עומק יסודי. אנחנו עדים לכל הפרוטקשן שמתרחש גם בגליל וגם בנגב. אני יותר ויותר מכיר גם חקלאים וגם בעלי עסקים שנחשפים לסוגיית הפרוטקשן, והם פשוט עומדים אומללים. עכשיו, השבוע הייתי במושב מנות, אירוע של מחברת שנפגעה
פעמיים לפני האירוע האחרון, ובאירוע האחרון נשרפה כל המחברת לגמרי. עכשיו, ענף הדבורים, בחצי שנה האחרונה היו 60 מקרים של טרור חקלאי, של פשיעה חקלאית, אל מול כברות. עכשיו, אי אפשר על כל דבר לארגן קמפיין מטורף. כן, אבל איפה? אבל איפה המשטרה? בשביל זה, יפה, בשביל זה צריך... עכשיו, גם כבולים. בשביל זה, קודם כל צריך לומר... שזה לא רק עבודה של משטרת ישראל, אלא זו גם עבודה של משטרת ישראל, אבל גם של הפרקליטות, שבסוף תדע להעמיד ולדחוק את האנשים אל הקיר, ולא לסגור את העניינים בעסקאות טיעון עם כל מיני פשרות. אנחנו יודעים שלפעמים יש לנו בעיה להביא עדים להעיד, כי הם עומדים וחיים תחת איום. יכול להיות שצריך להקים כאן יחידה שתטפל בכל הסוגיה הזאת. תראי, זה מתחבר להרבה דברים. זה מתחבר לבעיית הנשק במגזר הערבי. זה מתחבר לפשיעה החקלאית. יכול להיות שגם אין ענישת מינימום, ולכן בית המשפט שם, אתה יודע, לא מספיק מעניש... אולי צריך את העניין הזה ענישת מינימום. יכול להיות, אבל אם יש משילות, אז לא צריך ענישת מינימום. זאת אומרת, אם יש משילות, לא, אם יש משילות, ואני לא אומר את זה רק, את יודעת, רק על חצי שנה האחרונה, אני אומר ככלל, אם יש משילות, אם מדינת ישראל מתייחסת ברצינות לסוגיות האלו, אז היא לא נותנת לצרות לגדול. היא לא נותנת לצרות לגדול, והיא מתייחסת, והיא לא מדברת דבר אחד, ובפועל מתעלמת מדברים אחרים. ואני לא מחדש לאף אחד כלום, אנחנו חיים עם המציאות הזאת בנגב, חיים איתה בגליל, וחבל שהיא תלך ותתרחב. טוב, תגיד. מה אתה אומר על הסכמי השלום שנתניהו הביא? אתה מחייך, זה אומר דברים טובים. רגע, ואני אמשיך את השאלה ברשותך. וגם כל הקמפיין הזה עכשיו שנדבר על פרשת הצוללות 2, הפרשה הביטחונית החמורה, ראיתי את עמוס גלעד, האלוף במיל מדבר על זה. אני לא מסרב לשתף פעולה עם כל קמפיין הצוללות, הסוגיה שמבחינתי נמצאת כבר מאחורינו. אני כן יכול לומר שההסכמים הם ברוכים, הם חשובים. אני גם דיברתי על זה בכנסת ודיברתי, התמלאתי התרגשות, כי אני באמת חושב שיש כאן, וואו, יש פה משהו משמעותי. אני לא יכול שלא להביע איתי הנוחות שלי מאיך שדברים מתנהלים, עסקאות שקשורות לעליונות האווירית של מדינת ישראל, F-35, עם כל הערכה והכבוד שיש לי... אז אתם כן נכנסים לקמפיין, אז אני אומרת, אתה כן, אני שומעת את הקולגות שלך בימינה. לא, אני אומר את זה, את שאלת שאלה מאוד ספציפית, ואני עונה על שאלה מאוד ספציפית, קשה לי שלא להביע איתי הנוחות שלי מהעניין, וזהו, ואני אסתפק בזה. אתה יודע, אני שומעת חברי כנסת, וגם שרים, אמר אצלי שטייניץ בשידור עוד מזמן, יש פה עניין שה-F-35 הוא יותר יסייע לנו מול איראן. אני מדבר על ההתנהלות, אני מדבר על תהליך העבודה. אני שואל, אתה יודע, את הרמטכ"ל, היה מעורב בסיפור, מפקד חיל האוויר, מי מהגורמים שצריכים להשפיע בקבלת ההחלטות האלה? אני מדבר על שלב קבלת ההחלטות, לא על השלב האחר. טוב. מחר אתם מעלים ימינה עוד פעם את העניין של הוועדה לבדיקת ניגודי העניינים של השופטים. מה יהיה עם זה? מה שקורה כל שבוע. לא, תראה, חברת הכנסת שקד פרסמה לפני שבוע הודעה שיש גורמים בליכוד שהם מנסים, אתם מנסים ככה לגייס. אני חושב שמה שקורה כל שבוע זה בדרך כלל מה שקורה בכנסת, חוץ מכשמחליטים שלא עושים את אותו דבר. לאן זה הולך? כלומר, את חושבת שתופתעים ממשהו? אולי אנשי ליכוד כמו קארי שאמר לי בשידור שהוא מתכוון להצביע בעד? לא, אנחנו שמענו גם את קארי לא פעם אומר שהוא יצביע בעד, ששמענו לא פעם את יושב ראש הקואליציה אומר שאולי הפעם הליכוד ינהג אחרת. לא, הוא התראיין אצלי דווקא, הוא לא בלוק, הוא לא בסדר. בסדר, לא קרה. כן, הוא לא בסדר. טוב, הוא בכלל היום בשינוי מדיניות. לא, אבל הוא... אני מעריך אותו מאוד. הוא ממלכתי ונוקב. כן, בסדר גמור. זה אפשר לתת לזה ככה... זה אחלה, אני בעד. תשמע, בכל זאת, השבוע עוד פעם עלה אי אמון בעניין של לפיד, והפעם ימינה לא הצביעו, אחרי שאמרתם לנו, אנחנו מצביעים. אז דברים קורים, את יודעת מה שקרה, כאילו, יש כלים פרלמנטריים. תשמע, חבר הכנסת סופר, אם הייתי תמימה, הייתי אומר לך, הכל מקרים בפוליטיקה. יש כלים פרלמנטריים, שלפעמים יותר נכון להשתמש, לפעמים פחות. אני לא יודע לתפעל את כל מערכת הספינולוגיה של הליכודניקים, אני כן יודע להגיד. עזוב את הספינולוגיה של הליכודניקים. ימינה אמרו שהם כל אי אמון מצביעים. יערה, אני יכול לענות. אתמול היה הפוך. בסדר. מה שקורה היום, זה שממשלת ישראל אינה מנוהלת. תהליך קבלת ההחלטות אינו מנוהל. אם ניקח לדוגמה את ענף התיירות,
לתת לאנשים צפי קדימה, מתי צימרים, מתי אילת, מתי זה, אבל אפשר לקבוע את יודעת מה, אני אספר לך, ל-24 שעות האחרונות. גלנט נגד, לא, סליחה, שר האוצר נגד שר הבריאות. כל זה קורה כרגע בתוך הליכוד. שר חינוך נגד יושב ראש ועדת חינוך. ואז אתה מתעורר בבוקר עם שוסטר נגד ראש הממשלה, ואז קיש נופל על שוסטר. זו הממשלה שאנחנו חיים כרגע במשבר הקשה והמטורף הזה. אז צריך לדעת על מה לדבר. צריך לדעת על מה לדבר, ולא להסיט את הנושאים לכלים פרלמנטריים כאלה ואחרים, שלפעמים משתמשים בזה ולפעמים משתמשים בזה. אגב, יכול להיות שזה מאוד משרת את לפיד, כל הספינים האלה, אבל בואו נדבר לגופו של דבר. אני חושבת שיש חילוקי דעות, וזה הגיוני לחלוטין. זה טוב שיהיה חילוקי דעות, אבל גם טוב שיהיו החלטות, וטוב שיהיה ניהול, וטוב שיהיה צפי, ואני אומר יותר מזה, כן, לא, היציאה... אתם אחלה בתור אופוזיציה, אם הייתם היום בקואליציה, הייתם מוצאים אחרת אגב. לא, אני אומר ככה, היציאה מהסגר, אנחנו לא רוצים להיות בקואליציה שאנחנו לא רלוונטיים. זו הסיבה שאנחנו לא בקואליציה. אני חושב שהיציאה... אם היינו רלוונטיים, אז היה את ההצעות הרלוונטיות. אני חושב שהיציאה מהסגר צריכה להיות אחראית, צריכה לקרות בצורה מאוד מאוד רצינית. אבל יכול להיות שיחד במקביל ליציאה מהסגר, גם צריך להתחיל לתכנן את היציאה לבחירות. תגיד, ראית חשיפה בערוץ 20, לכאורה חשד לעבירות פנייה לנשיאה אסתר חיות בביתה? ראיתי, כן. כאילו, לא ראיתי את כל הכתבה, ראיתי, אתה לא מתרגש כבר מכלום. באמת? אבל זה, אתה יודע. נו מה, כל שבוע יש משהו. אבל נשיאת העליון. זה עצוב. זה עצוב. כן. ומנדלבליט שאזרחים ברחוב בפתח תקווה זורקים לו הערה וחצי ו... אני חושב שכל הדברים הללו הם עצובים, ולצערי באמת זה רק מצדיק את פעילותו של חברי, חבר הכנסת סמוטריץ', בכל מה שקשור לסוגיית מערכת המשפט. איך ימינה מסויגים, וואו. למה? לא מסויגים. כי אמירה זה עצוב. אתם הנפתם את הדגל. יערה, בואי, אני אגיד כך את הדברים בכנות, אני מדבר כרגע בתור אופיר סופר. אני לקחתי על עצמי לעסוק בסוגיות מאוד מאוד מסוימות. כן. טיפול בנפגעי פוסט-טראומה, יותר סוגיות שקשורות לחינוך, קשורות לנגב ולגליל. ולכן אני צריך לראות שאני לא מתעסק גם בסוגיות שחבריי הטובים עושים עבודה. כי את יודעת, כולם, יש פה איזו מערכת הרמונית שצריכים לדעת לעבוד איתם. אתם תרוץ עם ימין עד לא הסוף צריך, עם נפתלי אני בנט? אני לא צריך הצהרת נאמנות לכל ציוט. לא, זכותך להגיב עכשיו זה. אתם תרוץ עם בנט עד הסוף? אני חושב שימינה עובדת יפה כחבורה אחת. אני חושב שהציבור נותן את האמון. אנחנו כולנו רואים את זה. ונראה לי שזה עובד אחלה. אתה חושב שבנט תרוץ אתך עד הסוף? אני חושב שזה מה שיקרה. אני מעריך שזה מה שיקרה. אני לא רואה סיבה אחרת שזה לא יקרה. ומי שנמצא... מוקלטים. הכל מוקלט. אני לא רואה סיבה אחרת שזה לא יקרה. פעם שנייה. אתה יודע, אתמול יו"ר הקואליציה היה באולפן ערוץ 20, בשמונה בערב, והוא אמר שיכול להיות שסמוטריץ' וסופר ירוצו עם הרב פרץ. ואולי עם בן גביר, שיעשו איזה קונסטלציה. טוב, בואי, אנחנו בואי נתקדם, כאילו, זה באמת נראה לי, את יודעת, עוד פעם עכשיו זה גל חדש של ספין שאני לא יודע לרוץ עליו. אוקיי, אמרת. חבר הכנסת אופיר סופר, ימינה, תודה, אנחנו נראה את המליאה, את יום העלייה, ונתרשם. זה יום חשוב, יום חשוב. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, אבי. ראינו לפני הרעיון עם חבר הכנסת סופר, אגב, התיאוריה הזאת אתמול העלה מיקי זוהר אצלנו באולפן, היה אצל הראל ובועז, ואמר, תהיה פה איזה קונסטלציה, הרב רפי פרץ, אני שומע דיבורים, ירוץ עם סמוטריץ' ועם בן גביר. שמעת מה אמר סופר, אני לא מתייחס לספינים. אני חושב שבנט מאוד מפחד מזה, כי בנט יש לו תמיד... בנט במלכוד. תראי, הוא כבר פעם אחת היה על 17 מנדטים בסקרים וסיים מתחת אחוז החסימה. כן. הוא מבין שהוא צריך איזשהו בייס ציוני דתי איתו, והוא לא יכול להרשות שתהיה מפלגה ציונית דתית חזקה שתרוץ מימינה לו. עכשיו, מרפי פרץ לבד אני יכול להבין שהוא לא מפחד, אבל אם רפי פרץ יחבור לסמוטריץ' או באיזו קונסטלציה כזאת, זה ביס גדול. סמוטריץ' עושה עבודה פרלמנטרית. אני חושב שסמוטריץ' ייקח להם 45 מנדטים. תשמע, ראינו לפני שדיברנו עם סופר את דודי אמסלם במליאה, והקראתי את תגובת היועץ המשפטי לממשלה, שהוא ממש, אתה יודע, מעלים, הכל עליית דם, כן. לפעמים התגובות של מנדלבליט יוצאות כל כך מהר שאתה אומר, וואו, למה חוות דעת על ההפגנות לא כתבת עד עכשיו? זה נראה שזה היה מוקלד קודם לפעמים. כן, כן. כמו שאני זוכר שהיה איזה פעם שבג"ץ הוציא תגובה, זוכרת, 20 דקות אחרי שהוא קיבל תגובה הוציא החלטה. כן. אז ממש ככה, זה נראה לפעמים כאילו יש להם תגובות מוכנות לעת מצוא לכל מיני זה, ואחר כך גם הם נופלים מזה לפעמים. לאו דווקא הוא באופן אישי, בפרקליטות קרה כמה פעמים. התקשורת, בגלל, תראה. מה קרה? יש פה גופי תקשורת שעד הרגע שמנדלבליט לא הוציא הודעה, התעלמו מהנושא.
כלומר, אנחנו כבר הצגנו. למה להתייחס? מה, בסך הכל, בסך הכל מנדלבליט שולח אנשים לכלא? בסדר, מה, מה, מה אסון? לא לכלא, לחקירה. זה תפקידו, לחקירה, אז בכלל זה סתם, הם אמרו לו משפט, לא במקום. אנחנו הצגנו, אצלי בשידור אתמול התראיין אזרח אחד, איילה חסון חשפה בסוף השבוע, ובערב... שני היה שלישי, כנרת בראשי נראה לי פרסמה מיקר שלישי. נכון, אלי ציפורי, ובערב התראיין מישהו אצל אראל סגל ובועז גולן, עוד אזרח. עכשיו, זה כבר שלושה, ואראל אומר שיש עוד... ואראל אומר שיש עוד אחד שחושש לדבר. אוקיי, אז יש לנו שלושה ועוד אחד ככה, שאנחנו לא מכירים את הסיפור, אז אנחנו עדיין לא עוסקים בו. מה שקרה בתקשורת המיינסטרים, שהם לא עסקו בנושא הזה עד שהיועמ"ש שיגר תגובה לדודי אמסלם. ברגע שהיועמ"ש משגר תגובה, אז הם חייבים לעסוק, כי היועמ"ש שיגר תגובה. הוא אמר משהו, פתח את פיו הקדוש, ואמר וזה... ואז אתה רואה את העיתונאים, מה הם עושים? הם לוקחים מקרה אחד, רק מה שאיילה חסון חשפה, מפרסמים רק אותו כאילו בכזה בקטנה כזה, ואז הם מראים את הדברים של דודי אמסלם, והם אומרים, מה הקשר כאילו שדודי אמסלם מדבר על מאבטחת של היועמ"ש, של אשתו של היועמ"ש, על מאבטח של אשתו של היועמ"ש, מאיך הוא הגיע לזה? אבל רגע, תציינו שיש אזרח שמדבר על כך שאשתו של היועמ"ש הלכה או רצה עם מאבטח. אני לא מופתע, שום דבר שקשור לתקשורת הכללית, אני לא מופתע. אבל תראה את ההנדסת תודעה, תראה איך הם עושים את זה בדיוק. אבל הם עובדים בזה, כאילו, אין לי ציפיות בכלל במקום הזה. צריך להגיד בעניין הזה, השר אוחנה התבטא היום ואמר את ראש הסברים מהמשטרה. האמת שחיכיתי למוצא פיו. זה באמת מתבקש, חיכיתי למוצא פיו. איך זה עובד? למה אם לי מישהו ייגש ברחוב ויגיד לי משהו לא נעים, אני גם יכול להכניס אותו למעצר לילה, לחקירה, לשלוח אותו לחקירה. עזוב, אני לא רוצה לדבר איתך. מה הקריטריונים? מה אני צריך להיות בשביל לעשות את זה? אני לא רוצה לדבר איתך על שרים. זה שכבת הצולה? מה זה? איך מהכללים? אני לא רוצה לדבר איתך על שרים או על ראש ממשלה שמקבלים כאלה אמירות וגם איומים לחייהם. את רואה מה הולך מול בלפור כל ערב. אם מי שצעק, אמר למנדלבליט שם איזה משפט לא נעים הולך ללילה חקירה, בואי, אפשר להוציא אוטובוסים כל ערב מבלפור. טוב, אז באותו נושא, חבר הכנסת סמוטריץ' התבטא גם בעניין מנדלבליט וחיות, הוא תוקף באופן קשה את הליכוד ואת הממשלה. יש דברים שאתה מסתכל ואתה אומר, וואלה, צריך לשאול מה קורה פה. אני אוהב את סמוטריץ'. בוא נראה קודם את הדברים ונחזור. סמוטריץ'. חמישה אזרחים נעצרו, כך פורסם בימים האחרונים, כשהעילו זו לזרוק איזה מילה למנדלבליט ברחוב. שניים הם אנשים דתיים, שומרי תורה ומצוות, בעיצומו של יום השבת. אין דיקטטורה גדולה מזאת. מה קרה? מישהו צייץ, אמר משהו, קרא לסדר, שינה? כלום, עולם כמנהגו נוהג. היה מתווה, חבריי חברי הכנסת מש"ס, שאפשר פתיחת תלמודי תורה שהוסכם על הפרופסור גמזו ורוני נומה, מקצועית, כל אנשי המקצוע, בא לממשלה, מי התנגד? מי התנגד? מנדלבליט! ירדתם מזה! השר אוחנה לא קיבל ייצוג משפטי בבגץ עכשיו על הנושא של מי קובע קריטריונים לרישיונות נשק. מה הוא עשה חוץ מליצוק ולכתוב מאמרים במקור ראשון? כלום! עולם כמנהגו נוהג! מינוי פרקליט מדינה! אנשי ראש הממשלה, בניגוד להסכמים קואליציוניים, בניגוד לממנים, זה תאמין לי זה יקרה, הוא ימונה והוא ימנה בצלמו ובדמותו של מנדלבליט ושל ניסן קורן, כי אתם מכרתם את המדינה. יותר מזה. תודה רבה. אין כמעט שערוריה, אני כבר מסיים, שלא נקרחה בשמו של היועץ המשפטי לממשלה בשבועות ובחודשים האחרונים. מה לא נחשף? אפילו ההקלטות שאני לא רוצה לחזור עליהן פה לא נעים על הדוכן הזה, נכון? לא מכובד. הוא ממשיך בתפקידו, ואתם יודעים מה? הוא ימשיך בתפקידו. ואתמול פורסם שנשיאת העליון, אולי, לכאורה, עברה עבירות בנייה. משהו יקרה מזה? מישהו יקרה אותה לסדר? יכנסו את הוועדה למינוי שופטים? אתה יודע, את הוועדה למינוי דיינים, כדי לדון בהמשך כהונתו של הראשון לציון, זה יכנסו. מישהו יכנס את הוועדה למינוי שופטים כדי לדון בשאלה אם אסתר חיות יכולה להמשיך להיות נשיאת העליון אחרי שעברה עבירות בנייה? אם? ואולי אמרה, נתנה תגובה לא מדויקת עובדתית? מה אתה אומר, אדוני יושב הראש? יעשו דבר כזה? נא לסיים. נכון שלא יעשו? נא לסיים. זאת הסיבה שאתם פשוט מיותרים. נא לסיים. את הממשלה הזאת מנהלים המשפטנים. תודה. לכן חבל על המשכורת שאתם מקבלים. שים לב, בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת היחיד שהתבטא במליאה, ככה ככל שידוע לי, ואני עוקבת היטב אחרי הביטויים במליאה, בעניין של עבירות הבנייה לכאורה של אסתר חיות שנחשפו בערוץ 20, והתוכנית הסיפור מדהים. עכשיו, זה סיפור נכון. מדהים, לא בגלל ההיקף של עבירות הבנייה, ולא משנה כעת ההיקף. את יודעת מה? בנשיאת בית המשפט העליון, שהיא בעצם הדמות הכי חזקה, הוא היא והיועמ"ש, לא ברור מי יותר חזק היום, אבל במערכת החוק הישראלית, כן? מצופה ממנה להיות, את יודעת, על כל 10 אגורות להוציא קבלה, מה שנקרא. בלי חוכמות, בלי משחקים, היא צריכה להיות לפי הספר, סמל היושר. אין מצב, אין תסריט, כמו עם ליאת בן ארי, לא יכול לקרוא אצל האנשים האלה שום סרח.
ושדווקא הם, את יודעת, לא סופרים את כולנו, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות למדינת חוק בכלל. זה אחד. אבל לגבי סמוטריץ', אני רוצה להגיד, זה נקודה. כי באמת, אני מאוד מעריך את סמוטריץ', אני חושב שהוא חבר כנסת איכותי ונמרץ וחרוץ, וגם מבין עניין בנושא המשפטי, ויודע לתת להם בשיניים, מה שנקרא, ולהבין לאיפה צריך לקחת את המערכת הזאת בשביל להבריא אותה. אבל אני רוצה לראות את כל זה כשהוא בקואליציה פעם אחת. כי הוא היה פה קדנציות מסוימות בקואליציה בשנים האחרונות. ולא ראיתי, אגב, גם כשתיק המשפטים היה אצל הילד, לא ראיתי שהוא כל כך נלחם במערכת המשפט. ואגב, וטוב שאתה אומר את הדברים, ואגב, יש לי גם ביקורת לשרת המשפטים לשעבר, גם על השתיקה שלה עכשיו, גם על דברים שאנחנו יודעים שנעשו, גם הסיפור, אתה יודע, עם רות דוד, היא אמרה בראיון פעם בגלץ, שי ניצן שכנע אותי לא להקים ועדת בדיקה בעניין רות דוד. מה זה, את השפוטה של שי ניצן? איך זה עובד? הוא מחלק לך הוראות? וגם הסיפור עם מנדלבליט, ודברים שנאמרו, אתה יודע, ברדוגו גם אמר שבכירים בימינה ניסו לחבר עיתונאים למנדלבליט, וגם הסיפור הזה ש... יש איזו תחושה שבימינה... חוץ מסמוטריץ', בסך הכל מרגישים די בנוח עם מערכת המשפט הישראלית. אז זהו, ראית מה אופיר סופר אומר לי פה? אנחנו מחלקים את העוגה, כל אחד עוסק בענייניו. אני לא מקבל. אני לא, גם אני לא. בואי, לכל חבר כנסת יש דעות בנושאים מהותיים. בואי, אין חבר כנסת שלא יודע מה הדעה שלו בנושאי מערכת המשפט. עכשיו, סמוטריץ' אמר שם עוד איזה עניין, הוא דיבר על מה שהיה עם היועץ המשפטי לממשלה והשר אמיר אוחנה, שהיועץ המשפטי לממשלה זה איזשהו סוגיה סביב רישיונות הנשק, סביב השימוש בנשק וכולי, סוגיה שנידונה ועתרו לבג"ץ וכולי, והיועמ"ש מסרב לייצג את עמדת הממשלה, קרי השר. זה מדהים, ואוחנה הרי ביקש ייצוג עצמי. עכשיו, צריך להגיד שזה באמת לסיפור הזה, וסירבו לו. יש היסטוריה לסיפור הזה. והפוליטיקאים ניצחו בעבר. יש את הסיפור עוד מזמן רבין, אני לא זוכר כתי מי זה היה, עם חריש, עם זמיר שמה, שיועמ"ש התפטר בגלל שהוא לא הסכים לייצג את עמדת הממשלה. הוא חולף. נדמה לי שזה היה חריש שהוחלף, אם אני לא טועה, או להפך. ואין דבר כזה, כי ברור שיועץ משפטי לממשלה, אנחנו איבדנו את זה בשתי המקומות, כי הרי במקור, מה זה יועץ משפטי לממשלה? הוא אמור, כשקוראים לו לייעץ, זה מה שהוא עושה. כמו יועץ משפטי של חברה פרטית. קוראים לו לייצג, הוא הולך לייצג. מה קורה היום? היועץ המשפטי מכתיב, הייעוץ שלו נהיה הכתבה של מה מותר לכם לעשות, והייצוג שלו נהיה, אני אייצג את מה שאני חושב, ואתם תעשו את זה בצורה שזה. יש לנו יום העלייה במליאת הכנסת, אז בואו נראה קצת מיום המליאה ונחזור. מליאה. לימודי אולפן, למעוניינים בכך, והמשך זכאות לסל קליטה. במאבק באנטישמיות פעלנו להקמת שולחן עגול בשיתוף משרדי הממשלה והרשתות החברתיות למיגור האנטישמיות ברשת. בעידן הקורונה, אנטישמיות בכל הרשתות גברה. שמח לבשר כי המאבק באנטישמיות נשא פרי, ורשתות פייסבוק וטיק טוק אימצו מדיניות נגד האנטישמיות, מדיניות בנוגע לתוכן שנאה ברשת, והחליטו על הסרת תכנים בעלי אופי אנטישמי באופן אוטומטי על ידי המחשב. אנחנו לא צריכים לחפש את זה ולהתלונן. בתחום הטיפול בגזענות, הוועדה סבורה כיום צורך לתת סמכויות לממונה על כך במשרד המשפטים, ואנחנו בדיונים עם משרד המשפטים לשנות את החוק ולאפשר הטלת סנקציות ולא רק כותרות כלליות. הם מסכימים לזה והם מטפלים בעניין הזה. בנוסף לזה, הוועדה פעלה רבות בלסייע לחיילים בודדים. במסגרת דיוני הוועדה דאגנו שכל חייל בודד יקבל מענקי קורונה כפי שקיבלו כלל האזרחים. הוועדה חוקקה את החוק שאפשר לחיילים בודדים להשתמש בכספי פיקדון לכל מטרה. כמו כן, בתקופת הסגר האחרון שהחל ב-25 בספטמבר, אפשרה הוועדה בשיתוף עם משרד התחבורה לעשרות חיילים לצאת לחופשות מיוחדות, לבקר את משפחותיהם למרות הסגר וסגירת השמיים. במסגרת ועדת המשנה לעניין חיילים בודדים, חודדה הוראה של איסור עיקול משכורות של חיילים בגלל חובות, ליווי ועזרה לחיילים במיצוי הליכים משפטיים, הנחיה למוסדות השלטון להתייחס לחיילים בודדים מעמד אוכלוסיות מיוחדות. אנחנו גם דואגים להשוות את מעמד בנות שירות לאומי בודדות למעמד החיילים הבודדים, זה דורש תוספת תקציב, ואני מודה לשר האוצר שהוא כבר נתן הנחיות, וזה יהיה מ-2021. קודם כל אני מודה גם לרשות האוכלוסין, שאנחנו משגעים אותה כל הזמן בעניין, והם הולכים לקראתנו בהרבה מאוד דברים. אנחנו דאגנו גם לתוספת תקנים להתמחות לרופאים עולים, שזאת אחת הבעיות המרכזיות, ונוספו 40 תקנים ל-70 הקיימים. דאגנו גם להעביר תקציבים. עכשיו, כשאני אומר דאגנו, זה ירד עם שרת הקליטה. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה, זה לא רק אנחנו. כל הפרויקטורים ברשויות מקומיות שהם מלווים את העולים ביום-יום, הייתה בעיה תקציבית בגלל שלא היה תקציב. עכשיו, משרד האוצר העביר להם את ההתחייבויות. אנחנו
גם נעשה את הכל על מנת להעלות את יהודי אתיופיה שנמצאים בזה, אבל אני פניתי לממשלה ואמרתי לה, אל תעלו טיפין טיפין. יש 7,000, תעלו את כולם ותהרסו את המחנות. כי אחרת זה לא ייגמר. ברגע שיעלו 2,000, ה-2,000 האלה תוך שנה, שנה וחצי, עוד פעם יהיו שם, וזה לא ייגמר אף פעם. אנחנו צריכים לפעם אחת להעלות את כל ה-7,000, לחסל את המחנות ולסיים את העניין. אני רוצה לומר לחברי הכנסת, אומנם אנחנו מציינים את יום העלייה פעם בשנה, אבל כל אלה שעוסקים בעלייה, משרדי ממשלה, ארגונים, בכל מקום ומקום, בשבילהם הם, יום העלייה חל כל יום. כל יום הם דואגים לטפל בעלייה. אז אנחנו מציינים את זה פעם בשנה, אלה שעוסקים בזה, מציינים את זה יום-יום ופועלים יום-יום. תודה רבה לכולם. תודה רבה לחבר הכנסת דוד ביטן. אני מזמין את חבר הכנסת יואל רזבוזוב, בבקשה. נו, תחזירו אליי, חבר'ה. טוב, חברים, אנחנו נמשיך עם יום העלייה, זה מעניין, הנאומים היום בכנסת, פרסומות קצרות, ומיד חוזרים. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לראות קטע מוועדת המדע והטכנולוגיה. יש שיח סביב חסימות אנשי ימין בטוויטר, כבר תקופה ארוכה. פייסבוק בעיקר. ופייסבוק, גם הוצאת הספרים שיבולת, וגם משתמשים שהם משתמשי ימין. אגב, אפרופו, חייב לציין שראיתי פרסומת שלהם בפייסבוק אתמול, ועשיתי מנוי כמובן, כי באמת זה ספרי איכות. אז הם הרוויחו. אבל כן, אבל התופעה הזאת של חסימת אנשי ימין בעיקר בפייסבוק וגם בטוויטר, זה משהו שהתחיל בשנה האחרונה בצורה... צריך להגיד, הבעיה המרכזית זה שהם לא נותנים סיבה לחסימה. כלומר, מילא אתם חוסמים, מפרת כללי הקהילה, בסדר, אבל תנו סיבה, תגידו לאנשים למה. בפייסבוק... ואחרי שנחסמים, אין לי מי לדבר. יש, אני לא אגיד שם, לא אנקוב בשם, אבל יש איזושהי הנחה שמרגע שנכנסה לשם איזושהי דמות לאחרונה, שהייתה פקידה במערכת ממשלתית, כמה מפתיע, היא הביאה איתה איזושהי גישה שמאלנית קצת מוקצנת. מעניין. מי שמכיר קצת הזה ידע לזהות את שמה. עכשיו, מספיק שמתאגדים כמה אנשים ממחנה פוליטי מסוים, מתבייתים על מישהו ואומרים כולם לדווח עליו, נגיד מדווחים מהאיש, חסימה, חסימה. אכלנו אותה. אז תראה, היום בוועדת המדע והטכנולוגיה, דיון בנושא חסימות אנשי ימין ברשת פייסבוק, חבר הכנסת אריאל קלנר ביקש את הבקשה הזאת, אנחנו נראה עכשיו קטע, הוא קצת ארוך, אבל יש שם אמירות מאוד מעניינות של חברי כנסת, בעיקר מהליכוד. כולי שראש הוועדה גם כן עשתה שם כל מיני פרצופים. נכון, וגם אסנת מרק דיברה וכולי, בואו נראה את הקטע. בבקשה לדיון מהיר של חבר הכנסת אריאל קלנר, חסימות אנשי ימין ברשת הפייסבוק. אני מקדמת בברכה את כל חברי הכנסת, חברות הכנסת שהגיעו לדיון וגם את כל המשתתפים בזום. הדיון היום בעצם מתקיים לאור הבקשה לדיון מהיר של חבר הכנסת קלנר, ולכן נושא הדיון וכותרתו הוא כפי שהוא. אמרתי זאת גם לחבר הכנסת המציע, אני אומרת גם עכשיו בפתח הדיון. אני מקיימת את הדיון מכיוון שזו חובה פרלמנטרית, ונאפשר כמובן לחברי הכנסת לומר את דברם. אבל אני חושבת שקיום הדיון היום, לצערי, לא נועד למטרות ענייניות, אלא כדי לנסות ולעשות פה קרקס פוליטי, שלא נועד להביא לבירור אמיתי של הנושא המהותי. גבירתי, אם רוצים, אני מבקשת, אצלי בדיון לא מפרים. גבירתי, את שופט, את מגיעה לפסק דין עוד לפני ששמעת את טענות הצדדים. יהיה לכם את הזמן שלכם לומר את דברכם, וכעת בדברי הפתיחה שלי אני מבקשת לשמור על השקט. אפילו בגץ לא עושה את זה, הוא קודם כל מקשיב לטענות, ורק אחר כך הוא עוזר. רגע, אסור, גם אם את באה, גם אם את באה, אם אתם לא מפנים לי לומר את דברי הפתיחה, קודם כל היא תשמע את הדברים, מה זאת אומרת? איזה מדבר זה? אתם תעזרו בסבלנות, חבר הכנסת קלנר. בדיון על סתימת פיות.
ואני לא חושבת שזו חוכמה גדולה. הדיון הוא לא ענייני. אבל אתה הופך עכשיו את הדיון. את כבר חרקת בגורלו של הדיון. לא, לא, את אומרת שהופכת את הדיון. אין לך מיקרופון. נכון. מותר להעיר על מסגור הדיון. יושבת ראש הוועדה יכולה להעיר על דעתה על מסגור הדיון. חברים וחברות, תודה לכולם. אני מבקשת להמשיך בדבריי, כל אחד יתעזר בסבלנות לתורו, וכשהוא ירצה, לכל אחד יהיה את זכות הדיבור. אבל כבר בתחילת הדיון גחורת... אני לא, נתתי לך את רשות הדיבור, חברת הכנסת מרק. את תדברי בזמן שניתן לך רשות דיבור, בדיוק כמו כל אחד החברים פה. בסדר. ואם צריך, אני אתחיל מההתחלה. תגידי את זה עוד כמה פעמים כדי שהסרטון יהיה מוצלח. אני חושבת שאת מפרצת שוב לדבריי ומוכיחה את מה שאני אמרתי. אני אמשיך בבקשה ברשותכם וגם לא ברשותכם. אז כמו שאמרתי, הדיון כאן היום לצערי לא נראה, ואתם מוכיחים פה בדרך שבה פתחתם, לא נועד למטרות ענייניות. גברתי, אם רוצים, את פתחת את הדיון בצורה כזו. חבר הכנסת קרעי, אני קוראת אותך לסדר כרגע. את לא יכולה להתחיל דיון ולהגיד שזה לא ענייני. את לא יכולה להתחיל דיון ולומר הדיון לא ענייני, סליחה. קצת כבוד לחבר הכנסת. מי קובע מה ענייני? לכם יש חוסר כבוד ואיך שאתם... מי קובע מה ענייני? איך שאתם עכשיו מתפרצים לדבריי? זה פשוט מדהים להגיד שהדיון לא ענייני. זה פשוט מדהים שבדיון יש סתימת פיות. ואצטרך לשמוע את מה שאתם תגידו. גברתי, ככה זה עובד, אתם יודעים את זה. בדיון יש סתימת פיות, מבקשים לסתום לך את הפה מיד. מה לעשות, אתה יודע, כשזה נוח זה נוח. אני אמשיך. זה פשוט כזו. זה כיף יוראי, איזה כיף. אני אמשיך. וחבר הכנסת קאנר שהציע את הדיון, אני מציעה שאם אתה רוצה שבכל זאת נספיק לקיים פה איזשהו סוג של שיח, אז באמת אני שמחה שכולכם הגעתם, באמת ועדת המדע והטכנולוגיה בהחלט לא ככה באתם להשתתף, ומאוד משמח לראות, האמת שקצת עצוב שדווקא על הנושא הזה. אני מזמינה אתכם גם לישיבות נוספות שלנו מעניינות וטובות. אני אמשיך בדבריי, אני אמשיך בדבריי. וגוף העניין. אפשר להמשיך ככה הרבה זמן. יופי, אנחנו נמשיך. רק שלא נגיע לשום נקודה, ואתם מוכיחים בדיוק את מה שאני אומרת. ואתם מוכיחים בדיוק את מה שאני אומרת. זה לא קיים בשום ועדה. ואת מוכיחה בדיוק את מה שאמרתי. אם אתם רוצים לקיים דיון לא ענייני ושכל אחד פה יצעק, אז בבקשה, אפשר, יש לנו את הזמן של הדיון. חבר הכנסת המציע יצטרך להסתפק. הייתי מצפה מיושבת הראש שתיתן פה, חבר הכנסת קאנר צריך להסתפק בזמן שיש בשביל צעקות. אני לא יושב. קיום הדיון אין כל ממש. אם רוצים להתחיל את הדיון, נהוג בפתח דיון שיושב ראש או יושבת ראש הוועדה תגיד את דברה. ראיתי אתכם גם בדיונים בישיבות אחרות, וכל יושב ראש או יושבת ראש אומרת את הדברים שלה בפתח הדיון, ואף אחד לא יפריע לי. ואני אשלים, אבל אני לא סיימתי את דבריי. אני אסיים את דבריי וכל אחד יקבל את רשות דיבור בתורו. זה העניין, ומי שלא מכבד את זה ולא נעים לו, מוזמן לא להיות פה. אם רוצים לברר ולדון במדיניות הסרת התכנים והחסימות של פייסבוק, נושא שבוודאי ראוי לדיון, אז עושים זאת בראייה רחבה של חופש ביטוי, ולא מתוך אינטרס פוליטי כזה או אחר. טוב, חברים, חזרנו. מה אתה אומר? מלחמות. אני אגיד לך, כן, אתם מתכחשים לנושא, כאילו... לא, הכל פוליטי. זה נהיה גזענות. הכל פוליטי. יש בעיה אמיתית שרשתות מצנזרות זה. עכשיו, זה לא המצאה ישראלית. בארצות הברית כבר מדברו על זה הרבה זמן. כבר תחקרו את הרשתות על זה ועובדים על זה. תשמע, יש עוד בעיה פה. אז מה, אנחנו מתכחשים לזה? ודיברתי על זה עם חברי כנסת, עניין המיסוי. מדינת ישראל, המשתמשים, מי שמשתמש בפייסבוק ומממן פרסומות, משלם מיליונים בשנה. טוב, זה בינלאומי, היום את לא יכולה לעשות הרבה נגד דברים כאלה. סליחה, מדינת ישראל, תראה, מה שקורה... יש חוקי מס בינלאומיים, אין מה לעשות. מה שקורה, הכסף יוצא ממדינת ישראל, ואין מיסוי על הדבר הזה. אנחנו צריכים ללמוד מהרוסים והסינים, יש להם רשתות עצמאיות, לא מאמצים את פייסבוק. עדיף שלא נלמד מהרוסים והסינים. לא, יש להם, בנושא הזה, יש להם רשתות עצמאיות שלהם, רשתות חברתיות. תקשיב, בוא נדבר על פרופסור נחמן אש, שהיום מונה. הפרויקטור גמזו יעזוב את המערכה. אני חושב שטוב שעזב. כן? הוא עשה את שלו. מה יהיה שונה? בואי נגיד את האמת שנייה על גמזו, רק בשביל לקבל את הפרופורציה. גמזו נכנס לתפקיד בשביל לעשות משהו, הוא לא הצליח להביא אותו. חוץ מלעשות רעש והרבה פוליטיקה, לא הביא תוצאות של ממש. השאלה אם מישהו אחר יצליח. זה אתגר. יכול להיות שהוא יהיה פרויקטור חילופי. אני רואה פה את חבר הכנסת הרב פינדרוס.
אם כבודו מגיע, כבודו מגיע. חבר הכנסת, תראה איך אתה נכנס בחלק. תמיד. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, מה שלומך? מצוין. מה קורה במליאה? תספר לנו. היום יום העלייה. כן. על מה תדבר ביום העלייה? אני מדבר על יום העלייה, שהעלייה בעצם התחילה ב-1830 עם תלמידי הבעל שם טוב, 1860 עם תלמידי הגר"א. התפללו אבותינו, היה שם חבר הכנסת יואל רוזרוב מיש עתיד, סיפר על הסבא רבא שלו, שהיה רב והיה ממקימי האוטונומיה היהודית ברוסיה והגיע כאן לארץ. וכן, אנחנו חושבים שהמטרה והתפקיד שלנו בעת הזאת זה שרוב העם היהודי יהיה יושב בציון. כחזון הנביאים. אבל יש פה איזשהו עיוות היסטורי, אף אחד לא מדבר על העליות הללו. ברור שלא, הרי המדינה הוקמה על ידי התנועה הציונית ולא על ידי תנועת חובבי ציון או תנועת תלמידי הגר"א או תנועת תלמידי הבעל שם טוב. או עולים מתימן למשל שישבו פה גם, עולים ממרוקו שהגיעו. כשהליכוד עלה לשלטון הוא היה צריך בכלל להכיר בזה שאצל ולחי גם היה להם חלק במלחמות הזה. אז אנחנו צריכים להוכיח, אנחנו עוד לא בשלטון, אנחנו בינתיים עוד מסביב השלטון, אז אנחנו מוכיחים שיש כמה יהודים לפני הכינוס הציוני בבאזל, שכן, החלום הציוני דיבר אליהם, החלום של שיבת ציון דיבר אליהם, והחלום לחזור לארץ ישראל דיבר אליהם. תגיד, נאמת אתמול נאום בכנסת, אנחנו נציג אותו בהמשך, כי זה היה באמת דברים מעניינים, מה שאתה אומר. הרבנים, ראשי הישיבות. ראשי הישיבות והרבנים, בחברה, ראש מועצת גזר למשל, ועוד כאלה. תסביר לי את העניין הזה. תראי, המסר שאני כבר מנסה לומר בשבועיים האחרונים, הוא מאוד מאוד פשוט. יש הבדל בין קורונה במרץ לקורונה באוקטובר, ואנחנו שבוע הבא בנובמבר. כשאתה נכנס לשגרת קורונה, אז יש הלם קרב בהתחלה, וכולם נכנסים וסוגרים את עצמם בחדר. אבל ברור לכל בר דעת שיום אחרי שנגמר ההלם קרב, הוא הולך לקנות לחם וחלב, והוא לא אופה בבית וקונה פרה בחצר בשביל שהוא לא יצטרך לפגוש אנשים, והוא יוכל לחלוף את הפרה ולעשות גבינות לבד. הרי זה לא מה שקרה. כולם מודעים לזה שהסופרים הם מקומות שהדביקו מאוד בהתחלה, ואף אחד לא חשב. גם אני לא, כן. חושב לסגור סופרים. ואז כל קבוצה, אדם, אישיות, מנסה לקדם את מה שהכי חשוב לו. וזה מובן. כן. מקבל ביטוי תקשורתי, ביטוי ציבורי, ביטוי בממשלה. אבל אז כשבאים השחורים החשוכים האלה מהחרדים, והם אומרים שיש להם משהו מאוד מאוד חשוב. תגיד, הצופים מבינים את הציניות שלך, נכון? כמעט כמו לחם וחלב. מאוד מאוד, זה הדבר הכי חשוב להם. זה לימוד תורה. אז הופך להיות לכותרות ענק של מרד וזעזוע ופילוג בעם ומי יודע מה. למה כשמישהו אומר, אני רוצה ללכת לחוף הים, זה לא פילוג בעם. אני לא מזלזל בו. או מישהו רוצה לפתוח את חדרי הכושר, אף אחד לא, אני לא ראיתי כשיפעת שאשא עשתה לממשלה תרגיל ופתחה את חדרי הכושר, כמו יפעת שאשא הכריזה על המרד והעמידו אותה למשפט על זה. לא ראיתי שזה קרה, היא הייתה אפילו גיבורה. היא הייתה אפילו גיבורה ברמה כזאת. או שלמשל אביב גפן מופיע בסוף השבוע עם קהל רב, הפגנה, כן? אנחנו תחת הפגנה. אז מה אתה אומר? שהתקשורת כאילו... או רמטכ"ל, שאני מאוד מכבד, אביב כוכבי, אומר, אני, יש לי אחריות על צה"ל, וגם עם הנהלים כאלה אחרים, אני, יש לי אחריות בסוף על צה"ל, ולא מעניין אותי הדבקות. אז כמו שמבינים שזה לגיטימי... אז מה, התקשורת מתבייתת על הציבור של הציבור החרדי? זה קל, זה נעים, זה נחמד, ובטח כשאתה לא מבין בכלל, למה כל כך חשוב לו? מה, זה הבית ספר שלו? זה כמו הילד שלי בבית ספר. לא, מה לעשות? אני את הבת שלי כן משאיר בבית, ואת הבן שלי לא, כי הוא לומד משהו, חומר אחר. שלי מאוד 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 חשוב שהחומר הזה הוא יעשה, כי אני חושב שזה בדיוק כמו הלחם והחלב. ואת הדבר הזה קשה להבין. כמה משמעות יש לתקשורת הישראלית? כרגע המשמעות מאוד מאוד חזקה. אני חושב שהשסע בין החברה החרדית לחברה הכללית במשבר האחרון, אני לא זוכר כמותו, ואני הרבה שנים מלווה יחסי חרדים חילונים, הוא שסע גדול מאוד, הוא שסע מציק מאוד. כל חרדי שעובד בסביבה, גם אם לא חילונים, מרגיש מאוד ובנוח. וכמה אשמה יש לתקשורת בעניין הזה? כי הם יגידו מה אנחנו אומרים בדעתנו ו... אני לא חושב שאדם שנכנס איתי למעלית בתל אביב וראה אותי נכנס וברח החוצה, הוא ביקר יום קודם במאה שערים. זה קרה? הוא המתחה, המרקע הטלוויזיוני ביקר אצלו בסלון והראה לו את מאה שערים, וזאת הסיבה שהוא כנראה יצא בשנייה שנכנסתי. אוקיי. אני רוצה, לקראת סיום, אני רוצה לשאול אותך על עבירות הבנייה של אסתר חיות לכאורה. זה נחשף בערוץ 20, מדובר פה על עבירות בנייה בביתה הפרטי. ואתה יודע, אני לא יודעת מי יכול לחקור, מי יכול לבדוק.
אני לא חושב שאני יחדש לך שאני אף פעם לא האמנתי בסוג חקירות תקשורתיות האלה שנפתחות ובדברים האלה. וברור שדין אחד למישהו שרוצים להפיל אותו ודין אחד למישהו שהוא אתרוג. זה הסדר במדינת ישראל, שם אנחנו נמצאים, והתפקיד שלנו זה כל הזמן להציף את זה. ואזרחים שלמשל זורקים מהרס תומה למנדלבליט, משפט חסר משמעות ונלקחים לחקירה, שלושה במספר כבר שנחשפו. כנראה שנושא חופש הדיבור למשל והזכויות האזרח כנראה לא כך חשובים לפרקליטות המדינה למי שעומד בראשה. כנראה שיש לנו סדרי עדיפויות אחרים. למשל, כמה סיגרים כל אחד מקבל, זה יותר חשוב מאשר חופש הביטוי או הזכות לקבל זה. אני מתאר לעצמי שמישהו היה מאיר לי הרע והייתי מתלונן על זה, לא היה קורה כלום. אבל כנראה שיש סדרי עדיפויות אחרים. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, אנחנו נעבור גם למליאה ונראה אותך. יהדות התורה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. מעיין, אנחנו עוברים אלייך למבזק. טוב, חזרנו, שלום, שוב, שעה שנייה. אנחנו רוצים מיד למהר לעבור לתומר נאור, היועץ המשפטי של התנועה איכות השלטון. נדבר איתו על בגץ היום. שלום, תומר. אני ערם, מה העניינים? בסדר גמור. בוא, אתה יודע מה? הבמה שלך, חצי דקה, ספר לנו את הרציונל מאחורי העתירה שהגשתם לבגץ בעניין חוק יסוד הממשלה היום. אבל אז אם אנחנו הולכים לרציונל, אנחנו חוזרים לאותו שבוע וחצי לפני כמעט חצי שנה, שבו אפשר לומר כבר היום כמעט בין לילה, מחליטה הממשלה באמצעות הכנסת לשנות לחלוטין את שיטת המשטר במדינת ישראל. בעצם ביום אחד אנחנו הופכים משיטת משטר שבה יש ממשלה אחת, ראש ממשלה אחד שמקבל החלטות, ממנה שרים, מפטר שרים, לבעצם איזשהו יצור דו ראשי, שתי ממשלות, שני ראשי ממשלה, מושבעים שני ראשי ממשלה, האחד אסור לו להתערב בממשלה של השני, ובעצם ככה משתקים לחלוטין את עבודת הממשלה, משתקים לחלוטין את עבודת הכנסת, ויוצרים פה איזשהו שינוי הזוי בכללי המשחק, תוך כדי תנועה, ומעגנים את זה בחוק יסוד, שהוא מה שנקרא קודש הקודשים של הדמוקרטיה הישראלית. יפה, אמרת קודש הקודשים, הרמת לי לשאלה הבאה. רגע, אני רוצה ברשותך רק לוודא משהו. אני מכיר את תומר נאור כעורך דין רציני, באמת, משפטן מהתנועה לאיכות השלטון, ואני טועה, תומר, האם היית מעורב בסיפור הזה? זה בעיה איתו אגב, שהוא מאוד רציני. כן, אבל נראה לי שהסיפור הזה יותר קשור לאגף יחסי הציבור של התנועה לאיכות השלטון, פחות לאגף המשפטי, כי משפטית אין פה כלום בעצם. מה אתם מתלוננים? הכנסת בסמכותה לחוקק כל מה שהיא תרצה, כל עוד היא לא הופכת אותנו לדיקטטורה. ענה לכם יפה, אגב, עורך דין אבי הלוי בהקשר הזה. אז תראה, אמרת פה משהו מאוד יפה, כל עוד, והשאלה זה איפה עומד הכל עוד הזה. הרי אני מניח שאתה תסכים איתי, אני מקווה לפחות... רגע, אתה חי עכשיו בדיקטטורה ברגעים אילו? כשיש את הממשלה החילופית, אתה מרגיש דיקטטורה? אני ממש לא חי בדיקטטורה, אבל עלתה שאלה, האם אתה תסכים עם חקיקת חוק יסוד של הכנסת, שבאה ואומרת, הממשלה תאריך את ימיה כמה שתרצה, או הכנסת תאריך את ימיה כמה שתרצה. לא תלך... לא, כי זה בדיוק שלילה של הדמוקרטיה, זה שולל מהאזרח את הכוח הדמוקרטי שלו. רגע, רגע, בוא... אז אני אומר, אתה תקבע שמדובר בדיקטטורה, יכול לבוא אדם ימינה ממך לצורך העניין, ולהגיד, מה אתה מדבר שטויות, אנחנו בחרנו, זכות הבוחר וכן הלאה. זה פעם ראשונה. פעם שנייה, חוק יסוד של הכנסת... נכון, אבל אתה צריך לשבור לך את זכות הבוחר, פעם וכמה שנים. אז חוק יסוד של הכנסת, מן הראוי שיעבור לאחר מה שנקרא שישבו שבעה נקיים, שתהיה תשתית משפטית ראויה, תשתית עובדתית ראויה, יהיו חוות דעת של מומחים, יהיו דיונים, יהיה לתכלית ראויה. לא יכול להיות שבסוף משנים את שיטת המשטר שלנו אחרי שבוע של דיונים. ואגב, התכלית של כל הסיפור הזה, וגם חשוב שנזכור, היא אחת ויחידה. ישב בנימין גנץ בצד אחד, לא שמח על בנימין נתניהו שיפנה את מקומו בתום שנה וחצי של רוטציה. מה הפתרון? תראה, אבל זה דיונים פוליטיים, לא משפטיים. זה דיונים פוליטיים, לא משפטיים, תומר. תומר, זה דיונים פוליטיים, לא משפטיים. השאלה היא כזאת, הבוחר בחר, נכנסו שתי המפלגות לאיזשהו מסע ומתן, לפי הדמוקרטיה הישראלית, אתה אמרת, זה שולל את הדמוקרטיה, אז אני אומרת, אמרת קודש הקודשים, חוק יסוד. זה קודש הקודשים, יש חוק יסוד, מה שבעצם אתם, ואני לא מאשימה אתכם, זכותכם לעתור, אבל בית המשפט גם דן בחוק יסוד הממשלה, אולי זו הפגיעה בדמוקרטיה הישראלית, לדון בחוק יסוד שהדמוקרטיה הזאת הביאה לנו. וזה בדיוק מה שאנחנו באים ואומרים. את יודעת, יש פה איזושהי שאלה מעניינת. תראי, אני, ואת מכירה אותי מספיק זמן יערה, את יודעת, אני מבאס אתכם לפעמים, כי אני לא נכנס לכל הקטטות הרחוב למיניהם, אבל אני לא זה שצועק
סוף הדמוקרטיה, קץ הדמוקרטיה וכן הלאה, אנחנו עדיין דמוקרטיה חיה ובועטת. העובדה שיכולה להיות ביקורת שיפוטית על מהלך מהסוג הזה, על מהלך שבו באה הממשלה, ובואו נשים את הקלפים על השולחן, הכנסת מרוסקת לחלוטין, הממשלה היא זו שמעבירה את החוק באמצעות הכנסת. שוב, זה דעה פוליטית שלך אולי, או לא יודעת מה, אבל זה לא משפטי. זה לא דעה פוליטית, זו העובדה, ואת יודעת, אני מצפה. תומר, אני אחדד, אם יש לכם רעיון פוליטי, רעיון שאתה רוצה להביא ולתקן לחקיקה, רוץ לכנסת. ואני בא ואומר לו, אתם צריכים להיות איתנו במאבק הזה. הכנסת משותקת לגמרי. אין חקיקה פרטית, אין חקיקה ממשלתית, כי הממשלה לא מתפקדת. אז בסופו של דבר, אם אנחנו מדברים שנייה על פגיעה דמוקרטית, החוק הזה מגלם פגיעה דמוקרטית. וצריך להבין את זה. אוקיי. איזושהי נקודה מעניינת שנשאלה היום בדיון, ואתה, אני יכול להיות ישר עם עצמי כי הייתי יוצא גם נגד זה, אבל מה היינו עושים לו הכנסת הייתה מחוקקת תוך כדי תנועה, והיינו לא רחוקים מזה, משנה את חוק היסוד ואומרת, רגע לפני שממונה ממשלה, אבל רגע אחרי הבחירות, משנים את חוק יסוד הממשלה, אדם עם כתבי אישום לא יכול לכהן כראש ממשלה. ענה לך, ענה לך מוחדית של הליכוד על זה, ענה לך בצדק, היינו הולכים לבוחר שוב, אבל לא היינו פונים לבגץ על זה. אבל תראה, זה היפותטי, אני מזכירה לך שעבר חוק במדינת ישראל לפנות או לגרש, איך שתקרא לזה, 6,000 יהודים מבתיהם. עבר גם זה עבר, ובגץ הלך עם הסיפור הזה. אז בוא, בקשר לחקיקה, אני רוצה לשאול אותך ככה, קודם כל, הנשיאה חיות העירה לעורך דין, כן, הנשיאה חיות העירה לעורך דין שרגה, שאגב, אמרתי 6,000 זה הרבה יותר, זה הרבה יותר מ-6,000. הנשיאה חיות העירה לעורך דין, נכון. עורך דין, נכון, התבלבלתי עם העצורים וזה, התבלבלו על המספרים. עורך דין שרגה העירו לו על כך שהוא, על איזושהי אמירה שלו, שזה לא עניין משפטי, זה ניתוח פוליטי. יכולה להזמין את עורך דין שרגה ולשאול אותו, תראה, בסופו של דבר, כן, לא, אני אומר, אני לא זוכר את הרגע הזה בדיון, אבל אני אומר, אם אתם רוצים לשאול את אליעד על דברים שהוא אמר או לא אמר, אפשר, אני לא טענתי היום. אני מדבר טוב, רציונל. טוב, לסיום, כן. לסיום. בערוץ 20 נחשף לפני יומיים על לכאורה עבירות בנייה של הנשיאה אסתר חיות. ניסינו לפנות אליכם לתגובה. אני יכולה להקריא פה את התגובה של עורך דין שרגה, שאמר לנו שאנחנו שמאלנים מדי. זה נראה לי ניגוד עניינים. רגע, שאנחנו שמאלנים מדי כנראה וכולי, אבל לא משנה, אני רוצה את התגובה שלך. יש חשד לעבירות בנייה של אסתר חיות, הוצגו מסמכים, הוצגו תמונות. איפה את נולכות השלטון בעניין הזה? יש חשד לעבירות בנייה, שמצאו מי שצריך למצות את הדין, ושתשלם את המחיר שצריך לשלם. אין מי שיחקור, תומר, תצטרף אליי למאבק, אין מי שיחקור. יערה, אם יש חשד לעבירות בנייה, מה זה מי יחקור? יש את הרשויות שמוסמכות לחקור את הדברים האלה, אם זה הרשות המקומית, אם זה הוועדה המחוזית וכן הלאה. המרדף הזה, את יודעת, אני לא חלילה מקל ראש בעבירות בנייה, כן? אבל בואו נשים גם דברים בפרופורציה. טוב. עורך דין תומר נאור, כן, התנועה לאיכות השלטון, תודה רבה שהיית איתנו ועל הדיון הזה. יערה, תודה רבה, תענו כתמיד, דש לכולם בכנסת. פרסמות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרף אלינו חבר הכנסת, אופיר כץ, הליכוד. מה נשמע? היי, שלום יערה. בוא נדבר על הנושא, אני חושבת אחד מהדגלים שלך בכנסת הנוכחית, מרכז שיקום בצפון, לא טעיתי. נכון, למה נכון, לא טעית. מרכז שיקום בצפון. מרכז שיקום שאין בצפון. כן, אז באמת, כמו שאמרת, נושא הדגל שלי מאז שנבחרתי לכנסת הוא צמצום הפערים במתן שירותי הרפואה בין הפריפריה למרכז. הסתובבתי, הייתי בכל בתי החולים בפריפריה, אני לומד את אתה עוסק בזה כבר חודשים, מאז שנכנסת. מאז שנכנסתי, אני עוסק בזה ושומע את מנהלי בתי החולים, את הרופאים, את הצרכים, אני מביא אותם לוועדות, לסדר היום במליאה. מה זה בפרקטיקה? תספר לי מה זה בפרקטיקה. בפרקטיקה, לדוגמה, זה הייתי בבית החולים פוריה, ואמרו לי שם שאין להם מרכז לצנתור מוח. זאת אומרת שבן אדם שעובר אירוע מוחי, המקום הקרוב, אם הוא גר בצפת, טבריה, אפול איפה שאני גר, המקום הקרוב זה או נהריה או חיפה. עכשיו, בן אדם שעובר אירוע מוחי, זה מאוד משמעותי תוך כמה זמן מטפלים בו. אם זה לא לוקח מעט זמן, הרבה זמן, אז הנזק יכול להיות חמור עד כדי מוות. אז זו דוגמה שהלכתי, בזמנו היה שר הבריאות ליצמן, ובאמת עשיתי כל מה שאפשר, ואמרתי לו, אני לא יוצא מהמשרד עד שהם לא מקבלים את הרישיון. ובאמת, בסופו של דבר הם קיבלו את הרישיון והם כבר יצאו למכרז ובקרוב אלינו מרכז לצנתור מוח. זה דוגמה של פרקטיקה. עכשיו אני אספר לך פרקטיקה שהיא באמצע התהליך. פה זה משהו שכבר סיימתי ויהיה.
צריך להגיד, צריך להגיד שבתקופת הקורונה מתמודדים עם כל המשבר הבריאותי הזה, ותשמע, זה כמעט לא נתפס שאין באזור הצפון מענה לטיפולים כאלה, שזה מצילי חיים. נכון. אין מענה. נכון, זה בן אדם שצריך את השיקום הזה, שהוא גר שוב בצפון, בגליל המזרחי יותר, הוא פשוט צריך לנסוע עד לרענן, לבית לוינשטיין, הבן אדם הוא צריך גם מלווה שיהיה איתו, שהוא בעצם מפסיק גם את החיים שלו, הוא לא יכול לעבוד, זה 3-4 פעמים בשבוע, וזה באמת, זה לא אנושי, בן אדם שעבר אירוע, שהוא צריך לעבור שיקום, אז מה קורה? או שהם באמת עוצרים את החיים שלהם, ולוקחים איתם עוד בני משפחה שנצרים אחרים, צריכים לעבור את הנסיעה הזאת, או שהם פשוט מבטרים על תהליך השיקום, ובעצם מבטרים על הבריאות שלהם. וזה דבר שלא אנחנו לא יכולים לאפשר את זה. טוב, הייתי שואלת אותך למה עד היום זה לא נעשה, אבל... אני אגיד לך, הושקעו, נוספו מיטות ונוספו תקנים, אבל הבעיה היא שהחלוקה הייתה רוחבית. ואני, מה שאני אומר, לפני שהם עוד פעם משקיעים בצורה... כלומר, יש מענה של דברים ספציפיים, אבל אין מרכז כמו בית לוינשטיין. כן, אבל צריך קודם כל לצמצם את הפערים. יש פערים, קודם כל תצמצמו אותה, אחרי זה תעבירו עוד תקציבים לכלל בתי החולים. בואו נצמצם קודם את הפערים. לתושב שגר בטבריה או בבית שאן, מגיע את אותם זכויות בריאות כמו לאזרח שגר במרכז המדינה. זה כתוב גם בחוק הבריאות. בן אדם זכאי לשירות רפואי בזמן סביר, במקום סביר ובשירות סביר. וזה לא מה שקורה בפועל. וזה מגיע לוועדת הכספים עכשיו לדרישתך. אז העליתי את זה במליאה לסדר יום, הצטרפו אליי מכל סיעות הבית, פוריה, גם במקרה הזה זה פוריה, הוא קיבל רישיון, רק שהתקצוב שלו הוא משהו כמו חצי. ובסוף מה שיהיה זה יהיה שלד, יהיה בטון, אבל לא יהיה מי שישקם. אז אני פועל כעת להביא את התקציב החסר הזה, על מנת שיקום מרכז שיקום ראוי לתושבי הצפון, כי אנחנו אמורים לקבל את זה, ואנחנו צריכים לקבל את זה בזכות ולא בחסד. זה מגיע לנו כמו כל אזרח. חד משמעית לכל תושבי הצפון וכל אזרחי מדינת ישראל. תגיד, אתה מרכז הקואליציה בוועדת הכספים, יש עכשיו את כל הדיון על התקציב עם כחול לבן. לאן זה ילך הסיפור הזה? אנחנו הולכים לבחירות? ספר לנו, כי אנחנו הצופים רוצים לדעת. הלוואי והיה דיונים על התקציב, רק שאין, כי כחול לבן מתעקשים שלא יהיה, כי אפשר מחר בבוקר כבר להביא את תקציב... אנחנו מדברים על 2020. כן, אפשר להביא אותו כבר מחר בבוקר ולהעביר אותו, אבל הם מתעקשים שזה יהיה גם עם 21, התעקשות שלא מובנת. הם טוענים שאתם לא עוסקים בענייני הקורונה, שאתם עסוקים בדברים אחרים. אנחנו לא מתעסקים בענייני הקורונה, מתי מתעסקים בכל הספינים וכל החישובים האלה, איך אפשר להפיל את הממשלה, אם אלה יהיו איתנו ולא יהיו איתנו. אני לפני הרעיון באתי כרגע מלשכת שר האוצר, הייתי אצלו בפגישה, והנה אספר לך מי כן עובד בענייני הקורונה ומי לא. המענק החדש הוא הוציא 2,000 שקלים לבן אדם שהיה לפחות 100 ימים בבית, בחל"ת, מי שפוטר. ולמענק הזה לא החשיבו את מי שבגילי 67 פלוס, שהם בעצם לא זכאים לדמי אבטלה. בסיבוב הקודם, כשהייתה רשת ביטחון שנתנו להם את המענק הסתגלות, זה נקרא, גם מי שמעל 67 ויצא לחל"ת, אז כן שיהיה לו גם מענק, אפילו שהוא לא זכאי לדמי אבטלה. זה הייתה בקשה שלי בוועדה להאריך את זה. עד יוני 21, כל מי שמעל גיל 67 יקבל מענק הסתגלות. ועכשיו, למענק החדש שהאוצר הולך לצאת איתו של 2,000 שקלים, אז סיכמנו שגם גילאי 67 פלוס שיצאו לחל"ת, גם הם יזכו למענק וגם הם יקבלו את ה-2,000 שקלים. אנחנו כן דואגים לאזרחים, זה קשור... אתה יודע מה, אם כבר נכנס על התקציבים ולסכומים, זה לא מספיק. ואני שומעת את זה כל הזמן, גם המענקים של שר האוצר. אני יכולה להגיד לך שיש עצמאים שאומרים לי, קיבלנו וזה היה מדהים, ויש כאלה שאומרים לי, קיבלנו 3,000 שקל וזה לא מספיק. משהו בקצה נדפק. אני בקשר קבוע. הלשכה שלי מוצפת בפניות, אני כל הזמן שומע, אני לא מסתפק רק מה שאני מקבל מהאוצר, אני תמיד בקשר עם השטח, זו האינדיקציה הכי טובה. וכמו שאת אומרת, בצדק, יש אנשים שאומרים, באמת, מה שקיבלתי זה בסדר וזה יכול להחזיק אותי. יש לי דוגמאות לבעל אולם אירועים שבהתחלה אמר לי, תשמע, אני פושט רגל, ואז שהבנו את התוכנית, עד 250,000 הוצאות, פטור מארנונה, הוא אומר לי, היום אני יכול להחזיק את המעמד גם לאירועים עד יוני 21. אבל תמיד בתוכניות האלה שאנחנו מביאים, באמת תוכניות טובות, והצעקה שהייתה של הציבור בהתחלה, וכל סקטור עסקי, הייתה לו הפגנה, היה לו במקום אחרי שהוא הפגין. היום אנחנו כמעט ולא רואים את זה, כי יש מענה לרוב האוכלוסייה. נכון שהמצב הזה... זה נכון, הקצה נפגע אבל. אבל יש אנשים תמיד שנופלים בין הכיסאות, וזה אנשים שאנחנו כל הזמן מנסים לראות. הדוגמה שהבאתי מכאן זה בדיוק דומה, איך את הגילי 67 פלוס נפלו בין הכיסאות, והנה תיקנו את זה. אנחנו כל הזמן מנסים לתקן, כל הזמן מביאים תוכניות חדשות, אף פעם לא נחים. מסיימים תוכנית אחת, חושבים כבר על התוכנית הבאה, על מנת שבאמת יגיע לכמה שיותר אזרחים, שאף בן אדם לא יגיע
לפת לחם. המצב הוא קשה, אנחנו מודעים, לשבת בבית, לא לדעת כאילו מה ההכנסה שלך, איך תקבל, מתי תקבל. יש אנשים שבאמת במצב קשה. אנחנו באמת עושים את המקסימום האפשרי, ואנחנו נמשיך לעשות ולהביא עוד ועוד תוכניות למען האזרחים. אתם מצליחים בוועדת הכספים, עזוב עכשיו צר האוצר, בוועדת הכספים, אתם מצליחים להעביר את הדברים? צריך להגיד, גפני מנהל שם כן, אבל אני אגיד לך, התוכניות האלה שאנחנו מביאים, הם בסוף הן עוזרות לאזרחים. זאת אומרת, אין בזה אופוזיציה וקואליציה. אז נכון שבכל תוכנית, כל מייצג ציבור כלשהו רוצה למשוך לציבור שלו, ועושים שינויים. אנחנו לא מעבירים את זה כמו שהאוצר מביא את זה, תמיד אנחנו עושים שינויים, כי אנחנו גם מקבלים מהאזרחים. אני מקבל מהאזרחים, גפני מקבל מהציבור שלו, ואנחנו כן מצליחים להכניס כל מיני תיקונים, אבל בסוף אנחנו תמיד מגיעים להסכמה, כי בסוף אנחנו יודעים שאם אנחנו נעכב את זה, זה כסף שלא יגיע לאזרחים, ואנחנו לא רוצים את זה. חבר הכנסת אופיר כץ, גם על הפרוד אתה ממשיך לעסוק, ואנחנו... כן, אני מחכה לצערי, מחכים לוועדת שרים, זה החוק הזה ממתין. הפרוד, אנחנו נעשה פה קואליציה של עיראקים, סתם, אבל זה הסיפור היהודי של כולם, אני סתם צוחקת עם העיראקים. לא, זה הסיפור היהודי של כולם, אבל מגיע גם לך, את כל הזמן מקדמת את הנושא הזה, כל הזמן פועלת לנושא הזה, וכשזה יעבור... אתם נבחרי הציבור, לא אני. לא, אבל כשזה יעבור, יש לך מניה גדולה בזה. חבר הכנסת אופיר כץ, הליכוד, תודה רבה. תודה לך, יערה. חברים, אנחנו סיימנו להיום, אחרינו ליטל שמש עם המהדורה המוקדמת, ואנחנו כמובן נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00.